שרה, מה את חושבת על כל העניין הזה של האפקטים? ככל שאתה עושה יותר רעש, צלצולים, פיצוצים, כתוביות בכל מקום, אתה לא רוצה שידעו שאתה חסר ביטחון. למה בכלל שאלתי? אין תשובה חד משמעית לאם כן או לא להשתמש באפקטים. השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם זה לאיזה מטרה אתם עושים את הסרטון. מי אמר שאפקטים הופכים סרטון לוויראלי? האם זה לא מוגזם מדי? האם זה לא מצועצע מדי? האם זה ערוך כמו שצריך? המטרה של עריכת וידאו זה בסופו של דבר להעביר את המסר בצורה הטובה ביותר ולגרום לצופה להמשיך לצפות עד סוף הסרטון כדי להניע את האלגוריתם ברשתות החברתיות. אפקטים זה סך הכל כלי עזר, אבל זה לא המרכיב העיקרי של הסרטון. אם אתם משתמשים באפקטים בצורה לא נכונה, אתם פשוט תגרמו לאנשים לברוח מהסרטון שלכם, והם יחשבו שאתם או מוכרים מדי, או נואשים מדי. שלא תבינו לא נכון, אין לי שום בעיה עם אפקטים, וזה פשוט נהיה הטרנד. לעומת זאת, אם אתה עורך וידאו, ואתה רוצה להראות את הכישורים שלך בעריכה, לסחוף אחריך לקוחות, אפקטים זה אחלה פתרון. אז האם כן או לא להשתמש באפקטים, תלוי מה המטרה שלך. רק אומרת.